שני אנשים חזקים עכשיו, אחד מול השני. אלן מקפיץ את אובסואן, איזה יופי של מהלך, אתה יודע, עם טאץ' בקלאס. ומתפרקים ומאבדים את הביטחון, ופתאום אתה בא עם הרכב בלי פטרון, זה לא קל. גרשון לוורקמן, לבריימו, וולקאם בק, סולימן, בריימו. משחק ספירות נהדר בתוך הצבע, טאץ', טאץ', טאץ'. לחפש את השריקות האופנתיות. יופי של נעילה, סגב, מקבל מתחת לסל, נשאר לו רק להסתובב ולהניח, חזרנו ליתרון דו ספרתי ירושלים. גרשון. וורקמן, כל הדרך. בקלילות, ווילי וורקמן. לאילת יש עוד עבירה לתת. משתף את שוחמן שמוסר לשטח מת, ועכשיו מפרט את הצד השני, קיל פטריק. תחת לסל. דרך לייצר את השתיים. מסתכלים לאחור, מי מגיע, מי עוזר, מי מחליף. פשוט להילחם יותר באחד על אחד, בטח שיש יותר עבירות לתת. תודה. בטח מחבק בחום שלושה שכזו של גייטס. לחובת אילת, מבחינת השופטים. בשימוש עתידי. רואי נתן את הסל, מס לו עם כל ההתקרקשויות. אמר, אני אצא מטביע ולא מעניין אותי כלום. סוף שעון, אלן, לא הזכרנו את השם שלו מזמן, שוחמן לקצ'ן שוט! דווקא הזריקות הקשות האלה של אילת עם יד בפנים, דווקא הזריקות האלה נכנסות. אני חושב שהם משחקים קצת על השעון גם. לא, ראיתי את הבסואן כועס שזה לא רץ בקצב, אין שטף, ואילת פריירים יכולים להלחיץ עוד יותר. יופי, אלן, כדור נהדר לווייט! סמטה שתיים, הולך לקו העונשין ומוריד את ההפרש, אולי... אדמס בא לעזור, סגב חוסם שם פעם, פעמיים. אדמס, מטר וחצי מחוץ לקשת! פסק זמן של בית הלחמי!